משפחה יקרה, כולם מדברים פה על האור. וחכמינו אמרו, מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. וכאן נראה לכאורה שהחושך קיבה את האור, מנסה לחבות את האור. אבל זה כנראה לא נכון. את האור קשה לחבות. אולי אפשר לרגע לחבות אותו. אבל את האור של אסתר אי אפשר לחבות. כולנו שבאנו לפה, באנו לפה כדי לומר, למרות שאנחנו לא מכירים כל אחד פה באופן אישי, הפגיעה שפגעו בכם היא פגיעה שפגעו בכולנו. לא רק בתל מנשה ולא רק בצפון השומרון, אלא גם בצפת וגם במקומות אחרים בארץ ובעולם. זה ניסיון לחבות את החיוך, את השמחה, את האמונה. את כל מה שדיברו פה בוודאי זה רק טיפה מן הים על אסתר. ואנחנו נשבענו להוסיף אור, להוסיף בניין, להוסיף חיים. אנחנו השבוע מציינים את 10 בטבת ביום שישי. זה יום שבו נבוכדנצר צר על ירושלים. על ירושלים נאמר שהיא אורו של עולם והיא נויו של עולם. ועוד עיר הצדק כי היא הנאמנה, הרבה כתרים נקשרו סביב ירושלים. ועל נבוכדנצר נאמר שכשהוא שלט בעולם לא עלה חיוך על פנים של שום בריאה. דיקטטור, טוטליטר, שהשליט את עצמו על העולם כולו באכזריות שאין כדוגמתה. ויש תיאורים בחז"ל, כולנו מכירים, על אלה שמנפצים ראש עוללים אל הסלע. כן, זה נבוכדנצר, הוא הממציא השיטה. והיום, אחרי יותר מ-2,000 שנה, אנחנו רואים שהשיטה של נבוכדנצר היא לא השיטה. העולם רוצה אור, העולם רוצה בניין, העולם רוצה שלום, העולם רוצה תיקון, לא רוצה את האכזריות, לא את הרשעות. ונבוכדנצר קלה וירושלים בנויה. וסטלין איננו, ומדינת ישראל פורחת. והיטלר לדיראון עולם, ועם ישראל חי. וגם היום בשומרון, לא יודע אם כולם יודעים, אבל הילודה של היהודים ביהודה ושומרון היא פי 1.5 מהילודה של האלה, האחרים. כי האור גובר והאור מנצח. והעלייה של יהודים ליהודה ושומרון, מצרפת וממקומות אחרים בעולם, היא תוספת חיים ותוספת בנייה, וזה כנגד זה יש כל שנה 10,000 שהולכים לכווית, לאירופה, למקומות אחרים. הכיוון הוא ברור, האור מנצח. גם אם לרגע נראה שהחושך מנצח, אנחנו רואים את זה וכואבים כולנו, שזה אנחנו פה. אבל אנחנו אומרים לך, אסתר, כולנו, כל מה ששמעת, ראש המועצה, ודאי ממשלת ישראל, האור ינצח, את תנצחי, השיטה שלך תנצח, הילדים שלך ינצחו, טל מנשה תנצח, צפון השומרון תנצח, רחל אמנו, שהקדוש ברוך הוא נשבע לה על השומרון, תנצח, יהי רצון במהרה בימינו אמן.